לבדוק את כל הדברים שאת יכולה כן לדעת. האם אני יודעת הכל על הבעיה? הבנת? מה היה? אתה תסביר לי. אני בוקר אותו. אצלי בדרך כלל הייתי מגיעה כבר, אני לא יודעת, אבל אני פספסתי את כל הדברים שאני אולי כן יכולה לדעת על הנושא, אבל... למרות שאולי אני לא... בסוף אני אגיע, אני לא יודעת, אבל יש לי לפני זה עוד... אני צריכה לדעת כמה שיותר על הבעיה. בן אדם שהוא חולה, הוא מחפש כמה שיותר מידע על הבעיה, גם אם אומרים לו שאין כרגע תרופה, נכון? גם אם הדוקטור הכי גדול יגיד לך, תקשיבי, אין תרופה, מה בן אדם אומר? אין תרופה, אני לא אחפש. הוא אומר, נכון שהוא אמר שאין תרופה, אבל אני עכשיו רוצה לפתוח את כל הספרים ולהבין למה הוא אמר שאין תרופה. מי אמר שאין תרופה? איזה מחקרים עושים כדי שתהיה תרופה? הכל רוצה לדעת על זה, נכון? אותו דבר פה, גם אם מגיע ללא יודעת, תנסי להבין את כל מה שאת כן יכולה לדעת. עכשיו בואי נחזור מההתחלה. לגבי זה שאת רואה מישהו מטושטש, תתני את דוגמה, תני דוגמה לדבר שמציג לך. כאילו, תתני דוגמה בראייה, הנה, אני הולכת ברחוב, ואני לא מרוצה. אני לא... תתני דוגמה, דוגמה, דוגמה. זה שאת לא מזהה אנשים? כן, אני רואה כל... אני לא רואה נגיד אנשים. תתני דוגמה, תתני דוגמה ספציפית. היום הלכתי ברחוב, היה בוחר שלנו. אני מסתכלת, אני לא מסתכלת כדי ש... אוקיי, כי את לא רוצה לחוות שאת לא רואה. כן. לכן, אני חושבת שהיא הולכת ברחוב, חשבתי שהיא אישה עם ענבה, שהיא לא מסתכלת לצדדים. אני לא רואה. זה מתברר שהיא אהבתנית, לא מתאים לה... אז לכן היא כאילו משפילה את הראש, אתה מבין? חשבתי כבר, היא עושה מדיטציה בהליכה. אוקיי. תני דוגמה לדבר שמציק לך, שאת רואה וזה מטושטש וזה עושה לך לא טוב. כל ההליכה, אני פשוט לא מסתכלת. לא, אבל תני לי דוגמה. הרי הסתכלתי על המדרכה, לא ראיתי, ותני דוגמה לדבר ספציפי, כאילו תביא אותנו לנקודה, הנה זה הציק לי. מה? תני דוגמה אחת. לא, אין דבר כזה. זאת אומרת, אף פעם זה לא מציק לך? לא שזה מציק, זה כל ה... תני דוגמה. אז זה לא מציק לך, אז מה הבעיה? את לא מסתכלת וזה לא מציק לך? אז אין בעיה. אז אל תסתכלי וזה לא מציק לך. לא, אבל מה שקורה, נגיד... פתאום אני כן מסתכל ונגיד, הוא רק אין את הבן אדם. לדוגמה. איפה, זה קרה לך היום לדוגמה? היום נגיד הלכתי, ופתאום אני, כאילו, אני מסתכל, פתאום אני כן רואה, לא רואה, אני... מה אני שאלתי? זה קרה לך היום? כן, למה זה קרה לך שאלה? מתי? תשני דוגמה. הלכתי, ואז אני נדמה לי שאני מזהה מישהי, ואז לקח לי הרבה זמן עד שכן, בסוף כן זיהיתי אותו. אוקיי, וכשזה קרה לא היית מרוצה? כן הייתי מאוד. לא, בהתחלה כשלא זה... אוקיי, אז מה הבעיה? תני לי דוגמה למקרה... תקשיבי, יש לך בעת ראייה, נכון? אני עושה ככה, מחפה אותך. בסדר? מה שאת רוצה? את רוצה לראות נסתרות? אני... מה שאת רוצה נתן לך? רק תסבירי לי מה הבעיה. עכשיו את באה לדוקטור, שלום גברת, תסבירי לי מה הבעיה. את אומרת לו, אני רואה מטושטשת. את אומרת לך, ומה הבעיה? תני לי דוגמה. הנה, ביום שני, בשעה שבע, הלכתי ברחוב, ראיתי עמוד, נתקלתי בראש, חלפתי בקו. תני לי דוגמה. תני בעיה. איפה הבעיה? לפי מה שאתה אומר, אז אין בעיה. את מתחכמת, תפסיקי, את מתחכמת. אני קודם כל אמרתי שאין בעיה. הדבר שאני שאלתי מתי, תתני לי דוגמה למקרה שיש בו בעיה. שאת לא מרוצה. אין מקרה, אני הולכת, אז אני... בגלל שאני לא רואה, אני מסתכלת על הרצפה. נו, זה בסדר, אז מה הבעיה? אין בעיה בזה. נוכל לשאול משהו בזה? כן. נגיד הרעיון שאני אמורה לראות יותר טוב, אבל אני לא רואה טוב, ויש לי איזשהו נפות. הרעיון עצמו, זה יכול להיות בעיה? זה יכול לחשב לבעיה? כן. כי נראה לי שזאת הבעיה. לא, אני רוצה, תראי, אני רוצה להביא אותה למשהו ממשי. שלא נדבר ברמה התיאורטית, אני רוצה, הנה, ממשי, הנה, עכשיו אתה רואה? הנה, אני לא רואה את הבן אדם, זה מציק לי. אז אני שואלה, למה זה מציק לך? מה זאת אומרת? כי יש לו כובע, אבל אני לא רואה את הכובע, מה אכפת לך שאני לא רואה את הכובע? אתה נכון, כי פעם ראיתי את הכובע, אבל מה אכפת לך שפעם ראיתי את הכובע, מה זה עניינך? אז עכשיו, אולי יש לו גם קרניים, אני לא רואה, אולי כולם עיוורים ולא רואים את הקרניים שיש לה על הראש. הבעלי חיים לדוגמה, רואים הרבה דברים שאנחנו לא רואים. יש סביבך קרינה אלקטרומגנטית, אבל אני לא רואה את זה, אז מה, זה לי? אז אני זה, אני מכיר מישהו שעבד במעבדה, ושם הוא לובש כזה מיוחד, שהוא מסתכל על בן אדם, הוא רואה סביבו כל מיני גלים, ואיך שהוא מוריד את המשקפה, הוא נכנס לדיכאון. הוא אומר לו, למה נכנס לדיכאון? אמר, כי הרי יש לי מטושטשת, אני כבר לא רואה את הגלים שסביב בן אדם. אז אמרו לו, מה זאת אומרת? מה אתה צריך? הוא אומר, מה זאת אומרת? אני כל היום רואה את הגלים, ופתאום אני רואה את הגלים.
הוא לא, מה אכפת לך? הוא אומר, לא, אבל אני לא יכול לדעת. מבינה? אני רוצה, תקשיבי, להגיד שהעולם רע זה מאוד קל. להגיד שהוא טוב זה קל. אבל להגיד שהוא רע זה מאוד קל להאשים. אני רוצה לקחת דבר אחד, הנה, קח רגע, תתמקד בו. תגיד, הנה, ברגע הזה, הכלב נבח, העיר אותי, היה לי רע. כאילו, תתמקד ברגע אחד, ובוא נבדוק בתוך רגע למה היה לך רע באותו רגע. מה היה שם? אבל כאן ועכשיו, אובייקטיבית, באמת הכל טוב. את פתוחה? את חובה את זה? אז תמיד טוב. הנה, עכשיו נגיד, כואב תהיה. אז תמיד טוב. אבל אין לי בעיה. אין לך בעיה. הבעיה זה הבעיה. אין לך בעיה עם זה? זאת אומרת, אם אני יכול לרפא, את לא רוצה? אני כן רוצה. אז איך יש לך בעיה עם זה? אבל זה לא כרגע. למה אני רוצה? כששמחר אני יכולה ללכת ליוגה. אז כרגע זה לא מציק לך. בכלל? ואם בכל זאת הייתה את האפשרות, גם לא היית משנה. בשביל מחר, כן. לא, בשביל היום. בשביל היום לא היית משנה, בשביל עכשיו לא היית משנה שום דבר בעולם. לא, אבל מלכתחילה, לא זה לא מספיק. תראי, אם את אומרת, אין לי כוח להתקשר בשביל להגיד אלוהים משנה. אוקיי, אבל בואי נניח שאת יודעת שמספיק שתרצי וזה יקרה. אם עכשיו הייתי אומר לך, כל מה שאת רוצה את מקבלת, היית רוצה משהו? לעכשיו. לכרגע לא. לשנייה הזאת לא, אבל אז בשנייה. הרעיונות, זה מה שכואב לי. הרעיונות מפריעים. אז צריך לבדוק אם הרעיונות. כן, הרעיונות לגבי העתיד והעבר. לדוגמה, הרעיון של... זה סבינו, הרעיון שאין לי כסף ואני צריכה כסף ל... אבל כרגע אני לא צריכה כסף לכלום, אני לא צריכה לקנות שום דבר. כאילו לבושה, שבעה, רבויה. את יודעת מה חסר לך כרגע? את תחושת הביטחון, לדוגמה. אתה יודע מה חסר לי כרגע? את השקט הנפשי. למה היה לי כרגע שקט נפשי? כי משהו מסוים. את לא צריכה את הכסף, את צריכה שכרגע יהיה לך שקט נפשי. אין לי כרגע שקט נפשי. אני חושבת שאם יהיה לי כסף זה יביא לי שקט נפשי, ואחרי אני רוצה כסף. אני לא מוטרדת. תקשיבי, אנשים פה עושים דאורים רציניים. אני לא מוטרד, תראה, זה לא כל כך רע לי, אני לא בדיכאון. אוקיי, זה אני מכיר את המשחקים האלה. אבל בסופו של דבר... מה? בבדת תמודת שלנו. מוזר שכאילו אנשים עושים דברים הרבה פעמים באים... לא, וזה בסדר, כי הוא אומר, תראה, מה, אתה מנסה להגיד שאני לא טוב לי? מה פתאום, אני, מה פתאום, אני טוב לי, למה לא נעים לו להגיד שלא טוב לו? להגיד שעושים סקר, אין לי מישהו, טוב לך? רוב אנשים רואים שטוב להם, פחות בארץ. מה, אני, מה, לא טוב לי? אני, מה, דפקו אותי? אין מצב. אני טוב לי ואני מרוצה... נגיד לדוגמה, נגיד שעושים סקר של משכורות, רוב האנשים אומרים, אם תיתן לי עוד 1,000-2,000 שקל לחודש, אני מרוצה. עכשיו, תכלס, גם אז הוא לא יהיה מרוצה, ודבר נוסף, הוא גם רוצה עוד מיליון אם זה להספיק לו. אז למה הוא לא אומר את זה? כי הוא יודע שהוא לא יקבל. אז הוא אומר, מה, אני אכניס את עצמי עכשיו לדיכאון, אני אגיד שאני רוצה מיליון, מה, אני עכשיו לא ידכא אותי. בוא נגיד שאני רוצה רק עוד 1,000, לך תדע, אולי אני אקבל את זה. אין אתה קלט את הרעיון. אבל אנשים מפחדים להודות שיש להם בעיה. מה זה עוזר להודות שיש להם בעיה? שאולי אפשר לפתור אותה. הבעיה קיימת בכל מקרה, אתה יודע או לא תודה היא קיימת. אתה בא לרופא, אתה אומר לו, יש לי בעיה. אם לא תודה מה הבעיה, לא תתרפא, תראי בבעיה. מבינה? אין בעיה, בוא נשחק דאווין שהכל מושלם, שהכל טוב, שהכל לפה. וזהו, בוא נעשה את זה. אבל מה האמת? זה באמת ככה? אם כן, אז באמת את מה? ואם לא, אז לא יעזור לך שצחק לדאווין. עכשיו, כשאני אומר למישהו יש לך בעיה, זה לא, תראה, אתה בדיכאון קליני עומד למות מזה, אוקיי? למרות שברמה הפנימית, הדיכאון כל כך עמוק, שאפילו בן אדם לא יודע שהוא בדיכאון, כי הוא כל הזמן הוא בדיכאון, אז הוא אפילו לא מודע לזה בכלל. אבל... צריך להכיר בכך, נכון. מה היה היפוך מהזה? יש הכל, נכון, יש הכל. אני אומר, מי שבא לפה זה כי הוא רוצה שיהיה לו יותר טוב. זה הרעיון, נכון? עכשיו, אם יש לך 100 מיליון, זה לא מספיק לך, אתה רוצה 200, אתה רוצה מיליארד. למה רק 100 מיליון? למה לא 100 מיליארד? למה לא? שיהיה מיליארד, למה מיליארד? שיהיה 100 מיליארד, נכון? ככה זה עובד. זאת אומרת, אז אתה בא למישהו ואומר לו, אתה רוצה כסף? אני אומר לך, לא, אל תגיד שאני רוצה כסף, יש לי 100 מיליון, אבל זה לא מספיק, אתה רוצה מיליארד, זה לא מספיק. זאת אומרת, זה שאת לא בדיכאון קליני, זה לא אומר שהמצב מושלם. כאילו, תכלס, את רוצה להגיע למצב שתרצי בדיוק את זה, שיהיה בדיוק את מה שאת רוצה. אבל אני לא רוצה
זה אמת או לא אמת? אמת. ולכן, מה עושים? שואלים, מה את לא רוצה? בדיוק, אני רוצה לקבל 100% במבחן. ואז את באה למישהו, עכשיו נגיד שקיבלת 97 במבחן, ואז אומרים למישהו, את אומרת לו, אני רוצה שתעזור לי להשתפר. למה את רוצה להשתפר? מה הבעיה שלך? את אומרת לו, לא, לא, אל תגיד שיש לי בעיה, קיבלתי 97. טוב, אז מה את רוצה? תראה, אני לא מרוצה מזה. למה את לא מרוצה מזה? כי אני לא מקבלת 100. למה את לא מקבלת 100? איפה טעית? לא, לא, מה, אני לא טעיתי, מה פתאום? אני קיבלתי 97. טוב, את שואל, לא, אבל לא מרוצה מזה. כאילו, לא צריך לעשות את הדאורים. בסופו של דבר, אתה רוצה 100? אוקיי, תגיד תודה ל-97, אבל תסביר מה השלושה שיש לו בחיסרון. איפה? תן דוגמה, הנה, זה ביום זה, אני לא רוצה אותו. תן דוגמה, קונקרטית, ספציפית. הבנת? מה הבנת? הבנתי שיש הרבה התייחסות לטוב באופן יחסי, זאת אומרת, כשאני מרוצה מעט מהמצב, אני לא רוצה לעצמי להגיד ממה אני לא מרוצה. אני מפחדת לשאוף לשלמות. את לא מפחדת, את שואפת, ואת מפחדת להודות שאת שואפת, את לא מפחדת לשאוף. אבל זה לא דורים, זה לא דורים. מעניין אותי לדעת למה, מעניין אותי לדעת למה אני לא מוכנה להודות. את יודעת למה? למה? בדיוק בגלל מה שהיא אמרה בהתחלה, מה היא אמרה? אבל אף פעם, אף פעם אני לא אצליח להיפטר מהכאבים לגמרי. בגלל זה היא מפחדת להגיד שהיא רוצה להיפטר מהכאבים לגמרי. מפחד, מהצלבה. נכון, אני בן אדם מאוד רוצה את השלמות, הוא מפחד להגיד שהוא רוצה, כי הוא לא חושב שהוא יקבל. גם מחנכים אותנו, גם מגדלים אותנו.